צריך להיזהר לא להגיע למצב הזה שוב, אין שום סיכוי. למרות שזה מזכיר בהרגשה בגוף, אני לא אפול שוב. עבר בזמן וימים טובים, אני לא רואה איך זה חוזר. צריך להיזהר לא להגיע למצב הזה שוב. חיפשתי באינטרנט מה סיכוי. מה הסיכוי? עבר בזמן וימים טובים, אני לא אתמול כשהסתיימה השיחה אמרתי תודה וניתקתי ולא נדבר שוב. זה יהיה ממש מוזר. Thank you, thank you, thank you, thank you. We are Minus Efes, and welcome to our four-track session. Sorry, it was a little fast. לידי חשופה ולי אין כלום להציע לה. אם גברים היו רואים היו שואלים איך יכול להיות כזו יפה. 73, עיניים טובות, חזה גדול, ואיפה אתה? צא לקרב, הם אומרים, אין לך מה להפסיד. צא לקרב, תמיד אפשר לחזור. היא מתחילה להתקרב, אני נלחץ. יש דברים שאת לא יודעת. חושבת בחור יפה, אבל בינינו זה לא יתאים. אני לא בעניין, אני בצד השני. צא לקרב, הם אומרים מה להפסיד.
מתחילה להתקרב, וכמה יפה זה לא עובד. צא לקרב, צא לקרב, צא לקרב, צא לקרב, תמיד אפשר לחזור. שמשהו יקרה, כולם בפייסבוק ואף אחד לא אומר כלום. זה לא נעים לך שאני שותק, את מחליפה את הנושא. יש לי מה להגיד אבל לא מעז. אל תתקשרי יותר, שקלדבר את כל המים.
חשבתי לקפוץ אחרי היוגה. כשאת איתי אני פתאום נזכר שדווקא כיף להיות לבד. נעבור את הלילה הזה ואז אל תתקשרי יותר, אין לי חשק לדבר את כל המתכונים שלך. תני למי שהוא אחר. Be our last song, right? Oh, shit. It's called Tuesday. I have to tune my guitar. It depends, right? היחס שלך תמיד גורר אותי למקום לא יציר. תמיד אני יודע כשמגיע יום שלישי והפגישה לזמן מוגבל ונצחק עד שנגמר. אני לא אתקשר אלייך, אגו מזיין אותי. אני דופק בדלת, את רואה אותי, אנחנו שוב בחדר יום שלישי. עכשיו יושב מולך ושר על הכיסא. לפעמים עוקץ בפחד טעם של הפסיד. את לא ישנה איתי, אני דופק בדלת, את רואה אותי. אני דופק בדלת,
איתי. אני דופק בדלת, את רואה אותי. אנחנו שוב בחדר, יום שלישי. והכוכב אצלי ביד, אז מה אם את גדולה? תשכבי, אני בא אלייך, תרגישי איך הילד שלך לרגע, הגבר שלך.